במוצאי שמחת תורה, תשפ"ד, גילו צביקה ואפרת מור שבנם איתן אברהם נעדר לאחר שעסק במשך שעות בהצלת חיים מהמסיבה ברעים. כמשפחה הם עוברים מאז ימים כואבים של ציפייה, תפילה וגעגוע. בעוז רוח משפחת מור שותפה ומובילה את הקמת פורום תקווה של משפחות חטופים, שמדברת בשפת ניצחון לאומי ברורה וקוראת להשבת כלל החטופים הביתה מתוך עוצמה. צביקה, משפחת מור היקרה, אנחנו נפעמים מעוצמות הרוח שאתם משדרים לעם ישראל ומתפללים איתכם יחד לשובו של איתן אברהם בן אפרת יחד עם כל 58 החטופים הנוספים במהרה, בקרוב ממש. במעמד זה נזמין את צביקה מור לבמה ונבקש לכוון את הכוח שלנו כציבור לתפילה הבוקעת שערי שמיים, שכלל החטופים יזכו לצאת לחירות עוד בחג הזה, בריאים בגופם, בנפשם, ולהבדיל את החללים להביא לקבורת ישראל. צביקה, בבקשה. זו הריצה שלום לכולם, מועדים לשמחה. אני מאוד שמח על הזכות להיות כאן איתכם היום. הפרחים לאפרת אשתי והילדים, שאנחנו באמצע טיול ברמת הגולן, הם שם ואני באתי, ויש לי בבית חולצת תנועה לבנה ותכלת ולא מצאתי אותם, אז זה הדבר הכי יפה שמצאתי ללבוש, פלוס סיכת הניצחון. אז כמה שאני מעריך את התנועה. זכיתי להיות חניך, מדריך וקומונר בבני עקיבא. אל תלמדו ממני, זה מה שעשיתי בכיתה י"ב. אל תלמדו את זה ממני. פשוט אז לא היה רטלין בארץ. בתחילת הדברים אני רוצה להזכיר, תמיד בשבילי זה חובה, 3 מתלמידיי שנהרגו בקרבות, רב סרן דוד מאיר שנהרג בקיבוץ בארי מסיירת מטכ"ל, השם ייקום דמו, ידידיה רזיאל, השם ייקום דמו, שנהרג על הגנת כרם שלום, וסמל ראשון שחר פרידמן שנהרג בקרבות בעזה, צנחן ב-101. כמו שאתם יודעים ואתם מתחנכים בישיבות ובאולפנות על האהבה של הרב קוק, לא רק אהבת היהודים אלא על אהבת האומה של הרב קוק והחיבור שלו לכל אלו שעוסקים בכלל ישראל. ויחד עם זה גם הרב קוק גם נאבק על צביונה של המדינה שבדרך. דרך אגב, הוא הראשון שטבע את הביטוי מדינת ישראל, עוד לפני שהיא קמה. וכך הוא כתב דברים מאוד קשים, והיד הרמה המחומשת בהפקרות ודרכי הגויים, באין זכר לקדושת ישראל באמת, המחפה את חרסיה בשיגים של לאומיות מזויפת, בגרגרים של היסטוריה ושל חיבת השפה, המלבישה את החיים בצורה ישראלית מבחוץ, במקום שהפנים כולו אינו יהודי, העומד להיות נהפך למשחית ולמפלצת, ולבסוף גם כן לשנאת ישראל וארץ ישראל. היד הטמאה הזאת תתגבר, אז אין די באר גודל האסון. ואת זה הוא אמר על החלוצים שהוא כל כך אהב, ואנשים פתחו עליו עיניים. על מה אתה מדבר? תראה איזו אהבת הארץ, איזו חלוציות, איזו מסירות, איזו הקרבה. אבל הוא ידע
שככל שהתנועה מנותקת מהשורשים של עם ישראל, היא לא תוכל להחזיק מעמד. ברגע שהלאומיות יצאה מהאופנה, הלאומיות תצא מהאופנה גם מהציונות. עד כדי כך שמפלגת העבודה שהקימה את קריית ארבע, איפה שאני גר, שמעון פרס ויגאל אלון, זיכרונם לברכה, מפלגת העבודה של היום, במצע, המילה ציונות לא כתובה אפילו פעם אחת. ואני שואל את עצמי, האם גם לנו זה יכול להיות? האם לתנועה המפוארת, בני עקיבא, אני חושב התנועה הכי גדולה, תנועת הנוער הכי גדולה היום בארץ, האם גם לנו זה יכול לקרות הדבר הזה? האם מישהו היה יכול לחזות, חוץ מהרב קוק, את הקריסה של הציונות מהסוג ההוא? האם גם לנו חס וחלילה זה יכול לקרות? במה זה תלוי? אז אתם יודעים, הרמב"ם כותב בהלכות העניות לגבי תשעה באב, ותשעה באב 5 דברים הראו בו. נגזר על ישראל במדבר שלא ייכנסו לארץ, וחרב הבית בראשונה ובשנייה. שימו לב, הרמב"ם, 2 בתי מקדש, 4 מילים. וחרב הבית בראשונה ובשנייה. ואז שימו לב, ונלכדה עיר גדולה, וביתר שמה, והיו בה אלפים ורבבות מישראל, והיה להם מלך גדול, ודימו כל ישראל וגדולי החכמים, שהוא מלך המשיח, זה בר כוכבא. ודימו כל ישראל וגדולי החכמים, שזה רבי עקיבא. דימו, הם מצאו דמיון בינו לבין המלך המשיח, כי הוא עסוק במה? בישועת ישראל. ונפל ביד הרומיים, ונהרגו כולם, והייתה צרה גדולה, כמו חורבן בית המקדש. אז הרמב"ם הקדיש 4 מילים לחורבן בית המקדש הראשון והשני, וכמעט 30 מילים לספר לנו על בר כוכבא. ובמרכז של הסיפור זה רבי עקיבא. רבי עקיבא שהיה נושא כליו של בר כוכבא, כלומר תומך בבר כוכבא, הרוח המפעמת מאחורי המפעל של בר כוכבא. רבי עקיבא הוא היה קודם רבי עקיבא, ואז הוא תמך בבר כוכבא. ולכן החכמים, מה שקראנו בהגדה, רבי אליעזר ורבי טרפון, שבאים אליו לרבי עקיבא בבני ברק, זה לא בני ברק של היום, כן? רבי עקיבא שבאים אליו בבני ברק, למרות שהוא היה צעיר מהם, בגלל שרבי עקיבא הוא ידע מה קורה במהלך הלחימה ברומאים. אז הם באים אליו ויושבים כנראה באיזשהו מרתף, הם לא יודעים שכבר העיר היום, והתלמידים שלהם באים ואומרים, רבותינו, הגיע הזמן קריאת שמע של שחרית. רבי עקיבא, לפני שהוא היה נושא כליו של בר כוכבא, הוא היה רבי עקיבא, שכל התורה היא לפי רבי עקיבא. תראו, בני עקיבא של היום יותר חזקה מבני עקיבא שאני הייתי. יותר חזקה. אני אומר לכם, כשאני הייתי בגיל שלכם, אני התביישתי להיכנס לחנות לשווארמה ולשאול אם יש תעודת כשרות, כשלא ראיתי אותה מול העיניים, כאילו. לא יודע, התביישתי, פדיחה כזה, כן? פדיחה כזה, דוס כזה, פדיחה. היום בני עקיבא נמצאת במקום אחר. כשאני הייתי תלמיד בישיבה תיכונית של בני עקיבא, נחלים, הרמים שלנו, המחנכים שלנו, לא היו מהציבור שלנו, לא היו. ברוך השם, ישיבות, הצמיחו. היום אנחנו נמצאים במקום אחר, אבל חברים, אין לנו תעודת ביטוח, לא לחיים שלנו הפרטיים, לא למצב הרוחני הפרטי של כל אחד מאיתנו, אל תאמין בעצמך עד יום מותך, וגם לא כתנועה, אין תעודת ביטוח, חייבים כל הזמן להעמיק, כל הזמן חייבים להעמיק, כל הזמן חייבים להעמיק יותר בשורשים, להיות מחוברים יותר, וככל שנהיה מחוברים יותר לבית המדרש, כך אנחנו מנציחים מלשון נצח את התנועה המפוארת הזאת בני עקיבא. אז אני רוצה להודות לכם על הזכות הזאת להיות כאן בערב החשוב הזה, ובעזרת השם שתהיינה לכם החלטות טובות, שהקדוש ברוך הוא ייתן לכם עצה טובה, וכמובן שנתבשר כולנו
בבשורות טובות, שאנחנו נראה בישועת ישראל. אתם יודעים, הזמינו אותי לתפילה באיזשהו מקום, אז שאלתי אותם על מה התפילה, אז אמרו לי על החטופים. אמרתי, אני לא בא. מה אתה לא בא? בן שלך, מה אתה... אמרתי, מה זאת אומרת? אנחנו נמצאים עכשיו במלחמה. על מה מתפללים במלחמה? על מתי שמענו שמתפללים במלחמה? על אנשים מסוימים. מה פתאום? במלחמה על מה מתפללים? על ישועת הכלל, על ניצחון. בתוך זה כמובן גם נזכיר את החטופים. אבל הנושא חייב להיות המלחמה, הישועה של עם ישראל. אז אנחנו מתפללים לישועת עם ישראל ולהשבת כל החטופים מתוך גבורה וניצחון. תודה.